טוב, בוקר טוב, התחלנו את הבוקר השני, היום השני של הדו-יומי. תחנת דלק, ממלאים דלק. עדן עצבנית, למה נכנסה לתחנה שאין בה 95. בטח שהיא. היא לא מצאה, אז היא הלכה למשאבה השנייה. מילוש והחבר'ה שם ממלאים קרח. ג'ולי, איך היה לך בבוקר? חלום, המים החמים. חלום, כמו שאומרים חלום. בוקר מושלם, זריחה מושלמת, ויש לנו יום רכיבה לפנינו. מהנה. ודני מוביל אותנו, אז הכל טוב, תוצאה. זה דני, למי שלא מכיר. זה עמית. עמית ברח ב-5 בבוקר למעיין החם, לא העיר אף אחד. שתי פרגיות לקחו אותי למעיין, מה אני אקח אותך? אתה היית לוקח אותי בחייה, זה חסר. אני תמיד אקח אותך. די, נו. תמיד אקח. די, נו. אתה אומר בשביל הצילום. מי יעשה איתך על האש? או כי חברה שלך רואה אז אתה מפחד. אולי. כשהוא צריך לאפה עם בשר, אז הוא יודע לפני לקנות. כשהוא צריך לקנות בשר בזול, הוא יודע לבוא אליך. כן. גם אצל אשכנזים. אבל המעיין הוא לא ייקח אותך. לא. אני אמרתי לכולם ב5:15, אנחנו פה כמה פעמים. חשבתי שזה לא התכוונת באמת. לא שמענו. לא התכוונתי. כן. חשבתי שלא... יאללה, חבר'ה, בואו נצא הדרך. יאללה, נצא לדרך. אוטוטו מתחילים. תדרוכים אחוריים ויוצאים לדרך. כיוון שיהיה לנו אפילו כיפי. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. וואו. ראיתם? כמעט. לפחות זה מצולם. עדן. את המים במקביל. נשים עושות שתי דברים מבת אחת. היי עמית! גז, גז, גז! איזה צמיגים! פלצות. אלוף, פלצה. יצא מזה, כמו אלוף. גז, גז! גז, גז, דודי.
ברור. לה את זה. תעשה. מילוש, אני מצלם אותך. רוצה לצאת? כנראה יורד. הוא יעבור, הוא בוחר טוב. למה להסס? תרים רגליים. מקום נחל באר שבע המפורסם, צריך לעבור אותו. זה התור של האיטלקי, פאנצ'ר לצערנו, משום מקום. מצא לנו טיובלס, עמית עוזר למילוש. עכשיו בטח גלעד יגיד שאנחנו לא הזמנו אותו בגלל זה. הנה, מילוש, יש לך מילים לגלעד להגיד לו? הגענו לדבירה, והעדכון לסוג של הצלה שעשיתי בדקה האחרונה, הצמיג שלי, הג'אנט, קיבל מכה קטנה שמצריכה מוסכניק. איפה בדיוק עמית? הולך. הוא צריך לחזור. עמית ודודי הסוררים, תחזרו למקום שלכם.
רגע, אם אתה לא היית עם ולד ומילוש... איפה הם? טוב, היום השני מתפתח ליום הפאנצ'רים הבינלאומי. זה הפאנצ'ר השלישי כבר מהבוקר. זה פאנצ'ר חמישי כבר, כן? כל הטיול. כל הטיול זה חמישי. אז... צריך עוד מישהו עם רגלית כזאת. למי הרגלית? אצל ולד. אז הקורבן הפעם... עוד פעם KTM. שמישהו יעזור לו פה, חבר'ה. ולד! תן לו! כבר שעה אני מחכה לגירוד המאמין. חבר'ה, בואו נטפל את זה. ולד, יש. הנה, ולד הביא לו. ולד הביא לו את הג'ק. אנחנו צריכים עכשיו לטפל בפאנצ'ר הזה. דני, איפה אנחנו בדיוק נמצאים? בחירבת פאנצ'ר. חירבת פאנצ'ר, אנחנו מקום בדרך חדש. יצאנו בדיוק מהמטווח. חוסן, אפשר את המשאבה שלך, אחי? כן, מביא עושה את החש. אנחנו עושה את החש ומזל שיום שבת. מזל, ממש. מים או סבון? איזה נעשה סבון? לא נראה לי נשאר מים בכל הפאנצ'רים שהיה. אני חושב, אנחנו נקשור את העמית ככה לאופנוע. לא. בוא'נה, רגע, זה יצא פה מה... בסדר, זה יחזור. הוא יחזור. לא, הוא לא מתנפח בכלל. חכה. הוא לא יכול להתנפח. תחכה. לא, אבל אתה נפלת בגללי. כדי שאני עצרתי, אתה באת לעזור לי בגלל זה. נו, עולה, עמית? עולה? בטח, דני אמר להתנפח. אמר לנו לחכות. שלא ננפח יותר מדי, שלא... אמרתי, עד שאני הלכתי לאופנוע, עד שאני התלבשתי, הכל בטח עלית למעלה. הייתי אחרי דני. אני עולה למעלה, אני מתחיל לעלות, פתאום אני קולט אותך איפה שאני צריך את המומנט. את עושה לי ככה... תיגמר הסוללה של ה... בום, נופלת מולי. לא, זה לא יתנפח. זה יתנפח. ואתה אפילו לא הלכת לראות. זה לא, דני. שלום, נגמרה הסוללה. מה נגמר? סוללה. של מה? של הזה? דניאלה. מנפח? שאלה, אם הוא ברח מהביט לגמרי ויש לו רווח רציני. אין לו רווח רציני, הוא הלחץ והכניס אותו. איזה לחץ? תגיד לי גם. לא עולה. לא קשור לכלום. האוויר יש לי פה. מחשבה. פשוט לא הבנתי מה הכל נגמר. בסדר. אז למה זה לא זז? כי לוקח לו זמן. תביאו משאבה. יש עוד משאבה? לא טענת אותה בלילה? טענתי, אני לא הספקתי כל... חברים, יש למישהו משאבה? כן, אני אביא. יש לה עוד פס כאילו. אז אני לא יודע למה הוא הפסיק, אולי אין לקוח? לא, לא, אחרי כמה זמן הוא נעצר. קורה שהוא לא מצליח לנפח. הוא לא מתייאש. גם יכול להיות שיש חור גדול ואנחנו... כמה עולה בארץ? כן, נגמרה ההפסקה. עמית ודני גמרו לי את המצבר של המשאבה. הם ניפחו צמיג שהוא היה לא מחובר והוציאו את כל האוויר וכל המצבר הוציאו אותו. תצלם אותי. ועדן, שתדעו שזה הציל אותנו, הסבון, שידענו מתי הם אטמו כמו שצריך את הצמיג, כי קרה כמה פעמים שהם לא אטמו כמו שצריך, ובזכות הסבון הבן אדם לא נסע
עם חור עדיין. אתם רואים איזה כיף אצלנו ברכיבה? אז עמית ודני גמרו לי את המצבר, בסוף תיקנו את הפאנצ'ר. אני כבר שלחתי, ואני כבר עשיתי לכם את הפדיחה בסרטון, אל תדאגו. אני מתייג אתכם. עלי, מומחים לי פאנצ'רים, מנפחים לי גלגל לא מחובר. אני לא יודע אם חגי ואיתי רפסו עלינו כללה. זה הפאנצ'ר השביעי להיום, 3 PKTM. מילוש או ולד? עוד פעם אנחנו מטפלים בזה. מקווה לצאת מפה היום, ללכת הביתה. מה יש לכם להגיד על הפאנצ'ר השביעי להיום? אני חושב שבגלל שחגי ואיתי לא הזמנו אותם אולי. למה הזמנו אותם? הזמנו? כן, ביטלו להם את הטיול שלהם לארץ המנזרים. לדעתי זה לא בגלל היה אישור. רכבנו קרוב מדי לדיר אל נפנף שם. בחברון דיר אל נפנף. אז יש מצב שאתמול במקום לעשות את המנזרים הם שמו פה מלא... כן, הם אמרו איך יכול לבוא להיות. אותם, והם שמו למים, והיה לנו 7 פאנצ'רים. בטיול אחד. זה מסכן KTM 3 פאנצ'רים. טיול של יומיים, זה 3.5 ליום. הסבון אצלך הסבון, לא? איזה תספני לנו. אבל אתמול היה פאנצ'ר אחד של ה-BMW, והיום כל הפאנצ'רים. לא, אתמול היה כל פאנצ'ר אחד. פאנצ'ר אחד? נראה פאנצ'ר. לא, אני מדבר, אתמול היה פאנצ'ר אחד, שהתחלנו את ה-BMW, ואז לא היה פאנצ'ר. בטח שהיה. בטח היה. של מי? זה התולעת אני לא. איזה פאנצ'ר היה אתמול? סליחה. לג'ולי. נכון, וזהו. זה השלישי. לא. שני. זה מי היה כל פאנצ'ר? לי לא. גם לאילן היה היום. שלוש אתמול. והיום היה לאילן פאנצ'ר. אילן, אתה... אני תקווה לצאת מפה, שנגיע הביתה. טוב, יאללה, יש ערכה? יש ערכת תולעים למישהו? כי זה אותו חור שכבר שמנו תולעת אחת כבר שמנו שם אילן? שמנו 2, כי אחת מסורת לתוך הגלגל, כל הזמן צועקת. אחת חיה בתוך הגלגל. נראה לי ההדרכה של גלעד היא לא כל כך הייתה תקינה. הם צריכים לעבור, שני אלה החברים שלנו צריכים לעבור הדרכה איך לשים תולעת בצמיג. גלעד, אני חושב שהם לא עברו את ההדרכה. טוב, סיימנו את היום. אוכלים גלידה, קררים. מעל שעה לקחת. אין מצב. אנחנו צריכים לחלק מדליות למי שהיה לו הרבה היום פאנצ'רים. מי שתיקן צריך לשלוח אותו להדרכה חדשה אצל גלעד נראה. היה כיף. וזהו, שנתנו לסרטון.